חברים, אנחנו הולכים לשחק עכשיו. משחק מאוד מעניין. אני רק רוצה להסביר את הכללים. על השולחן מונחים המון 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 קלפים, ואתם אמרתם שזה צילום נכון וזה ברור. ומונחת כאן קובייה. הקובייה, עשינו בה שינוי קטן. אין לי את הכמות של 6, אין לי את הכמות של 5, נשארו לי רק כמות של 2 וכמות של 3. ואני רוצה להסביר לכם למה יש הרבה לקובייה. אין אחד. קובייה של, של כמות של 2 ו-3. כי למשחק שלנו, אנחנו רוצים להטיל את הקובייה, ואם יצא לי את הכמות של 2, כמה קלפים אני לוקחת? 2. ומה שאני צריכה לעשות, ליצור סיפור רצף שאני מחברת ביניהם, בין שני הקלפים. מיילי, את מוכנה לספר לנו סיפור? כן. מעניין. בבקשה. פעם הייתה חיפושית והיא עברה לכל חפה. אז היא הלכה לגינה והיא חשבה שהדחליל הוא בן אדם, אז היא התקרבה מקרוב והיא ראתה שהדחליל לא בן אדם, אז היא עזרה לו להרחיק את האהובים, וכל פעם שהאהובים באו היא נשכה אותם. איזה חמודה, איזה... מי שיודע איך קוראים לחיפושית הזאת? יש לה שם. חיפושית מושית השם. נכון מאוד, ויש לה עוד שם, שאנחנו מזהים אותה בשם. משה רבי. נכון מאוד. יפה. ואיפה יש לנו דחליל? איפה אנחנו נתקלים בדחליל ביום יום שלנו? איפה יש לנו את הדחליל? בגינה. בגינה שלנו, בחצר. אסף, אנחנו איתך. אתה לקחת כרטיסיות מאוד מעניינות, נראה איך אתה משלב ביניהן. פעם טלפון ולימון הצמיחו ידיים ורבו על נקנקייה. ואז הם ראו שיש בית שמלא בעוד הרבה, ואז הם הלכו לבית עם הנקנקייה. וביחד אכלו את הנקנקייה. וזה הסוף. יופ, איזה מעניין. יש מישהו משהו להגיד לסיפור של אסף? מישהו רוצה להגיב על הסיפור של אסף? ואיך הם הצליחו ידיים? אז רגע, אז מה אנחנו יכולים להגיד על הסיפור של אסף? שהוא סיפור מה? דמיוני. ואנחנו למדנו שסופרים ומשוררים יכולים ממש לדמיין כל דבר ולכתוב עליו. הסיפור שלך אפילו הסתיים בצורה מאוד חברית. שמה? שהם אכלו את הנקנקיות בסוף חצי. אני שמעתי עכשיו, נהניתי מ5 סיפורים מעניינים. סיפור שהוא היה דמיוני, וסיפור מציאותי, וסיפור עם הומור.